לכולם. היום אנחנו בבית של אנג'לה, מורה למתמטיקה, שמתגוררת באשדוד, ומישהו שמעוניין, תסתכלו, תתקשרו, תנסו. אנג'לה, את מורה למתמטיקה, איזה כיתות? היי אנג'לה. היי, שלום. אני מלמדת מכיתה ז' עד י"ב, כולל 5 יחידות מתמטיקה, הכנה לסטודנטים, חשבון דיפרנציאלי ואינטגרלי לסטודנטים. בואו תסתכלו איזה חדר יש לי פה, תתרשמו. זה השולחן שאנחנו לומדים בו. פה יושבים עד 4 ילדים בו זמנית. כרגע הם בחופשה ועשו בגרות ועברו לשלום. ואז אנחנו נראה איזה נוסחאות יש פה כל טריגונומטריה. זה מספר פאי ידוע. יש פה שעון טריגונומטרי שאני אוהבת אותו מאוד, הזמנתי אותו במקום מסוים. יש פה סינוסים, קוסינוסים, טנגנסים. זה נוסחאות כפל שאני הבאתי מאוקראינה, אין לנו כזה בארץ. בואו נסתכל. אנחנו גם נגיד שאנג'לה מדברת עברית ואנגלית, זה אומר שאפשר גם לילדים דוברי רוסית, גם לילדים דוברי עברית, אפשר להגיע וללמוד את מתמטיקה. תסתכלו פה נוסחאות, פה חומר של כיתה ט', כאן של י"ב, מספרים מרוכבים, הנדסה אנליטית. יש לנו פה עוד פעם סדרות, הנדסה אנליטית, חשבון דיפרנציאלי, טריגונומטריה, זהויות ומשוואות טריגונומטריות, לוגריתמים. אני אשמח ללמד אתכם ברצון רב. זה החדר שהילדים והסטודנטים כמובן לומדים, גם בוגרים וגם הילדים יכולים לקבל כאן את העזרה בלימודים. וזה החדר, וזאת אנג'לה. אנג'לה, תגידי לי בבקשה, מי שמעוניין, איך הוא יכול ליצור איתך קשר? זה הספרים, כך שאתם יכולים גם לא לדאוג, את כל החומרים קיימים במקום, מה שחסר אפשר להשלים. הטלפון שלי 058-7065-303. המתקיימים הלימודים בעיר אשדוד. אפשר להגיע לים ובמקביל להגיע אליי לשיעור. אני אשמח לראות אתכם ולעזור לכם. בהצלחה. אז ככה, היום זה וידאו הראשון של אנג'לה. הערוץ הוא תהיה ערוץ של מתמטיקה ועבודי יד בלבד, כי אנג'לה זה לא רק מורה למתמטיקה, אנג'לה גם עושה דברים מדהימים. אז כל מי שמעוניין, בבקשה, ראיתם את כל החדר, ראיתם את המורה, תגובות, אפשר לראות מתחת לסרטון, אנחנו נצרף את התגובות, תלמידים שלמדו אצלם, מספר טלפון שמעתם, אנג'לה, לכל מי שמעוניין, אנג'לה חוזרת על המספר טלפון 058-7065-303. אז כל מי שמעוניין, ברוך הבא, בבקשה, ויחכה לכם בגרות של 5 יחידות, שיהיה לכם המון הצלחה. תודה אנג'לה. תודה.